גרייס במשכנתה זה חסד שעושה איתנו הבנק, אל תתלהבו, הבנקים לא באמת עושים איתנו חסדים, אבל הבנק מאפשר לנו לשלם חלק יחסי מתשלום המשכנתה החודשי לתקופה מסוימת. החלק הזה הוא החלק של הריבית. לדוגמה, במקום לשלם 5,000 שקלים בחודש עבור משכנתה, בתקופת הגרייס נשלם 2,300 שקלים. אנחנו ניקח גרייס רק כאשר יש לנו קושי ממשי לעמוד בהוצאות החודשיות, כמו בתקופת מעבר דירה, שבה אנחנו משלמים במקביל גם שכירות וגם תשלום עבור המשכנתה. הגרייס מבחינה כלכלית לא משתלם, מהסיבה שהוא מייקר את המשכנתה בסוף תקופת הגרייס, ובמידה ולקחנו מסלולים שהם גם צמודי מדד, אז הקרן סופגת מדד בתקופת הגרייס, מה שגורם להתייקרות נוספת. אם נתייחס רגע לתקופה הזאת שבה הריביות ממש גבוהות, לא בטוח שיש כדאיות לקחת גרייס, שכן גם ככה, בתחילת הדרך, כאשר לוקחים משכנתה ל-30 שנה, משלמים בעיקר ריבית ופחות קרן, אז לא בטוח שבגרייס אנחנו נצליח להוריד את ההחזר החודשי. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, ביוטיוב ובפייסבוק, אני כאן כדי לתת לכם ערך.